ואני רוצה לעבור לאורחת הבאה שלנו, דוקטור יעל רוזן, מנכ"ל בריינמארק, סטארט-אפ שעוסק בתחום מדעי המוח. היי יעל. שלום. שתפי אותנו קצת בטכנולוגיה שפיתחתם. חברת בריינמארק פיתחה טכנולוגיה לאיבוד אותות מפעילות חשמלית מהמוח. הטכנולוגיה פותחה על ידי דוקטור גודד שחף, רופא וחוקר מוח. בעצם מה שאנחנו יודעים לעשות זה לנטר פעילות קשבית באמצעות מכשיר דגימה מאוד פשוט, מכשיר EEG, בזמן מאוד קצר ובאמצעות אלקטרודות יבשות. שזה שינוי מהעולם הקודם שהשתמש במכשור מאוד כבד, ג'לים וזמני דגימה ארוכים. הדבר הזה שנראה כמו אוזניית מדונה, זה מחליף בעצם את כל החיישנים האלה שהיו עודפים את הראש בבדיקת EEG? זה מחליף את אותה מכשיר מסובך, וזה מאפשר לנו בעצם לקחת יישומים שהעולם המדעי עד היום משתמש בהם בתחומים של נוירופסיכיאטריה, כמו זיהוי של מצב דיכאון, זיהוי של מצב חרדה, זיהוי של התפתחות של אירועי מיגרנה, זיהוי של הפרעות קשב, כל מיני אפליקציות שהעולם המדעי הראה שניתן למדוד אותם באמצעות מכשור EEG כבד וזמני דגימה ארוכים, אנחנו היום יודעים לחזור עליהם באמצעות אפליקציה סלולרית, זמני דגימה קצרים ואותו מכשיר פשוט. לדגימה. אז בעצם ציינת כאן מספר יוזרים אפשריים. מי הם משתמשי הליבה הראשונים שאתם מתמקדים בהם? אנחנו בעצם פיתחנו שני מוצרים על בסיס הטכנולוגיה הזו. מוצר אחד מבוסס פלטפורמת סלולר לניהול, אנחנו קוראים לזה Migraine Management Solution, לניהול מיגרנה. אנחנו על בסיס של מדידה של דקה ביום ואפליקציה סלולרית, יכולים לתת חולה מיגרנה, חיזוי יום יומיים לפני האירוע, מה הסיכון שלו לאירוע מיגרנה. אנחנו היום נכנסים לניסוי קליני נוסף, בעצם לבנות לו איזשהו יומן קליני, על מנת לתת לו גם המלצות מניעה. נשמע מדהים. אפשר יהיה למנף את המוצר לסיגמנטים נוספים בעתיד? בוודאי שאפשר יהיה, והכיוונים שאנחנו כבר הראינו בניסויים קליניים כרלוונטיים, זה ניטור של תגובה תרופתית ותגובה טיפולית לדיכאון, כשאנחנו יכולים לחזות את התגובה סדר גודל של שבוע או 10 ימים מתחילת הטיפול, בעוד התוצר הקליני היום מדבר על סדר גודל של חודש, ובהפרעות קשב וריכוז או באנשים בריאים, אנחנו בעצם יכולים לנטר את מצב הקשב הרגעי שלהם, ובשעות הקרובות על מנת להחליט על איזה פעולות אנחנו רוצים לעשות בשעות הקרובות. המוצר השני שפיתחנו זה בעצם מוצר לניטור רציף של קשב. המוצר הזה הוא גם רלוונטי לעולם הקליני ואנחנו מימשנו אותו בתחום של הנחיה של טיפול שיקומי אחרי שבץ. נשמע שהצעת הערך שלכם מאוד גבוהה עבור כל הסיגמנטים שפירטת. עד כמה המוצר הזה הוא רווי רגולציה? עם איזה אילוצים נאלצנו להתמודד בתחום הרגולטיבי? על מנת שנוציא את המוצרים שלנו כמוצרים רפואיים, אנחנו נאלץ לעבור מסלול רגולציה מלא. מה שבעצם עצר אותנו זה העובדה שהיום אנחנו משתמשים בעצם עם מכשיר מדף לשימוש צרכני ולא רפואי. מדובר במכשיר גיימינג. על מנת להעביר את כל המוצרים שלנו לעולם הרפואי ולמכור אותם בבתי חולים ולשימושים רפואיים, אנחנו מתחילים עכשיו בפיתוח של מכשיר קל לשימוש כמו זה, אבל עם רגולציה רפואית. מה זה אומר לגבי הוולידציה? האם המוצר הוא כבר פוסט-וולידציה, הוא מסחרי, הוא כבר עבר את ה-FDA? אז מה שאנחנו עשינו על מנת ללכת בין הטיפות ולהתקדם כמה שיותר באמצעים שהיו בידינו, זה את האפליקציה הסלולרית שפיתחנו. בעצם פיתחנו לא כאפליקציה רפואית, אלא כאפליקציה בתחום הוולנס, תוך שאנחנו מכירים ולומדים את הגיידליינס של ה-FDA, מה הגבול בין הוולנס לרפואה, לאפליקציה רפואית. את המוצר שיש לנו היום לניטור קשב, אנחנו מציעים למחירה כמוצר למחקר בלבד, כשברגע שיהיה לנו את המכשיר הרפואי, נוכל להעביר את כל המוצרים שלנו למוצרים קליניים לשימוש רפואי. מה עם שווקי המטרה שלכם לתקופה הקרובה, לשנתיים הקרובות? האם היוזרים הישראלים גם יזכו להשתמש בזה? האם זה שוק מטרה?
לאפליקציה הסלולרית בעצם היוזרים הישראלים הם מבורכים כמו כל יוזר אחר, בסדר גודל של פחות משנה יוכלו להשתמש בזה. כבר היום אפשר להשתמש באיזושהי גרסה שנותנת את החלק הראשון של האפליקציה. התוכנה לשימוש מחקרי, אנחנו כבר היום עובדים בשיתוף פעולה עם בית חולים בישראל, ואנחנו מזמינים לרכוש מאיתנו את התוכנה מכל בתי החולים בארץ לשימוש מחקרי. חשוב מאוד, את יודעת, בעיניי לפחות זה מאוד חשוב שהסטארט-אפים הישראלים שהם מוציאים מוצרים מדהימים שישרתו גם ובעיקר גם את הפציינטים הישראלים, ולא רק יחשבו מיד על הפריצה, אלא שתהיה גם פריצה, אבל גם עבור המשתמשים הישראלים. כמה כסף גייסתם עד עכשיו? אני מניח שהסטארט-אפ הזה, כמו רוב הסטארט-אפים, הם מחייבים גיוס מסיבי. עד היום גייסנו מעל מיליון דולר. אתם לקראת הסבב הבא? כן. הבנתי שאתם בוגרי חממה, חממת אלון מתק. עד כמה אתם מרגישים שהחממה תרמה לכם לפריצה של החברה קדימה או להתקדמות האבולוציונית של החברה? בעצם הדבר הכי מהותי זה שיש עוד שלושה אנשים בתחום העסקי שחושבים אסטרטגית מה נכון, לאן ללכת, ואנשים עם ידע, ניסיון בתחום הרלוונטי של מאוד קשה להשיג אותם בכל סטאפ אחר. קודם כל אני רוצה להגיד לך התרשמות אישית שלי, שנראה שהצעת הערך שלכם היא גבוהה מאוד, ואכן התרומה שלכם לשוק המטופלים היא גבוהה. לסיום, בנימה אישית, יש לך איזשהו טיפ שאת היית רוצה להעביר הלאה ליזמים חדשים, צעירים, שרוצים להיכנס לתחום הזה? אם אתה בא מהתחום הרפואי, אתה פחות צריך את הטיפים. אם אתה לא בא מהתחום הרפואי, מאוד כדאי שתלמד את התחום הזה, ומאוד כדאי שתיקח שותפים שמכירים אותו טוב. הוא תחום מאוד שונה מתחומים אחרים, וזה לא לגייס כסף ולרוץ, צריך להבין את זה. זה פלוס נחישות, פלוס עקשנות. המון תודה, יעל. זה תמיד. שיהיה המשך הצלחה, ואנחנו רוצים לקרוא עליכם בעיתונות בתור הסטארט-אפ הבא שעשה את זה. נעשה את המירב. תודה, תודה, להתראות. תודה רבה.